כל אנשים. היום אנחנו משחקים משחקי הדיון. פעם אחת שיחקתם בזה? אני שיחקתי מיליון פעם. וואי, איך בא לי. אתם שיחקתם בזה פעם? אני שיחקתי באמת מיליון פעם, אני לא צוחק, שיחקתי יותר מזה. לא עוד פעם. משחקי הדיון, וואלה, אני די אוהב לשחק במשחקי הדיון. אתם מכירים פורטנייט? אם אני מקבל את התינוק, וואי, איזה התרגשות. איזה פוקס רק דיברתי. אנשים, אני קיבלתי את התינוק. חברים, זה פוקס. אני רק דיברתי, אתם קולטים? אני עם הפה הענק שלי. עכשיו כולם מבקשו ממני give me baby, אני תמיד אומר להם לא, עד שהגיע שלב המכות וכולם עליי עכשיו. ביי, אם ידחפו אותי אני באמת ארביץ להם. אני אדחוף אותו גם אם הוא לא מכיר אותי. ישראל. Green light. Red light. Green light. מה יש לזה? Red light. Green light. Red light. אוקיי, חברים, אני שורד את זה. Green light. Red light. אם אדם מפועל. Green light. Red light. Green light. Red light. תראו איך אני רוקד עם התינוק. זה זוי. אני מחזיק את התינוק, אני יכול לתת לו בוקס. בכלל, אני עכשיו צריך לדחוף אותו. מה זה, אני הולך כמו צב. מפה. אומייגאד. מה זה משחקים? אני מתעלה לזה. איזה מיינקראפט. אני ממציא טים חדש, טים מיינקראפט, טים רובלוקס. פורטנייט. רובלוקס זה לאנשים רציניים שבאמת יודעים לשחק וזה. גם פורטנייט. לדעתי שום משחק הוא לא רע, כל משחק באמת שווה. יואו, זה בסה. הנס קפה שלי חם. מה חם? קר. למה שתיתי אותו? אוקיי. פעם שאני הייתי תינוק, ילד קטן, אתם לא יודעים כמה פעמים הייתי שותה נס קפה. אני אהבתי פעם בתור ילד. מה זה? מה אתם אומרים? אני עובר את זה? כן או לא? מה יש מהאנשים האלה? מה יש להם נגדי? מה אני עשיתי להם? מה אני עשיתי להם? אנשים תתמודדים. שלב השלישי שאני בכלל אני פעם אחת הייתי עם המכוער הזה שם, עם הבן אדם הזה שם. לא מכוער, אתם יודעים מה, אני לא מעליב עם הבן אדם. אם יש איתנו אנשים גרועים, אני מנפץ את הטלפון.
כמה זמן? אם הבן אדם הזה לא מצליח, אני אתן לו מכות. אני מצליח את כל השלבים האלה בקלים. זה השלב הכי... כל שלב בשביל זה שלב הכי קל במשחק. במשחק הזה זה השלב הכי... בוא נראה אם אני עובר את זה. חבר'ה, להחזיק לי ידיים למרות שזה שלב קל. המון זמן לא הייתי על השלב הזה. הנה, זה שלב קל, אני אמרתי. תראו אותי ככה סוחב את התינוק, כאילו אני סבתא שלו. אם אני מגיע לגמר, אני עושה עם התינוק. מה יש לך תינוק? אתה בוכה. וואי, ברוב שהאחיין שלי כבר רואה בריינות, נתקע לי הכל בראש. מי משחק סטיל הבריינות? מי שמשחק סטיל הבריינות אפשר בריינות אחד. אני רוצה בריינות. המון זמן לא... יש לי בריינותים כל כך גרועים שאני לא יכול להשיג אותם, זה עוד מההתחלה. יש לי רק את ליאונלי, קקטוסלי ועוד כמה. היה לי תורינו, רינו תפקרינו, אבל בניגוד. קדימה אנשים, כמה זמן לוקח לבן אדם אחד לעבור שלב? אם היא לא הייתה מצליחה, הם היו בוכים. זה בן אדם פרש. אוקיי, כולם עברו את זה. מה נשמע שומר? בוא נצטלם סלפי. בטח אף אחד לא יודע אליי, אבל אני מכור למשחקי דימוי. מה את רוצה, אישה? מה את רוצה? מה יש לך נגדי? מה יש לך נגדי? מה יש לאנשים היום רק בגלל שהעסקתי את התינוק בפוקס? מה זה? תסתכלו איך אני רץ עם התינוק, אני רץ כאילו אני נוגח במישהו, כאילו אני נותן לו גוף בכדורגל. וואטשה. נו, זה אותו בן אדם כשהייתי משחק הזיכרון שלי כבר עובד לפעמים. אני לא יודע ככה, אני לא עובד. עכשיו משחקים משחקי דימוי. אני אתן לכם מכות. אני כן יכול. זה החיים שמציקים. בן אדם רוצה להחליף בן אדם. אני נמאס לי מלהיות אדום. כן, אישה רוצה את התינוק? נגיד שהיום זה 1 באפריל, נגיד, לא שמעת את זה? בואי נחליף. מי רוצה להחליף? יס? אתם קולטים, אני עם התינוק. לא רוצה עכשיו פרינציפ, אני מחליף איתם. אני יכול לעשות כאילו אני מת. מה הסיכויים משתחווים לי? מי זאת החנונית הזאתי?
שבר את הידיים. סוף אני רץ נורמלי. אומייגאד, זה שלב מלחיץ. אף אחד לא יודע לאן ללכת. לא, אני שונא את המקום הזה. תמיד אנשים מתקדם אותי. נו די, תינוק, שתוק פעם אחת. לא מצפה. יואו, המטומטם הזה חוטף לי את המקום. אין מה לעשות, אני צריך להיכנס לפה. שמע ישראל. על מה שלא התמדות. אתם לא פה. נכון. למה זה לא סוגר לי? אני מתחבא פה בצד, חברים, בינתיים מדבר. וואי, אם מישהו קולט אותי, זה בסה. אני שונא את זה שמתי שאני עם התינוק, דווקא שאני מצליח לגנוב אותי. סתום את הפה, תינוק. יואו, אני אתן לו מכות. אתם שומעים את זה, חבר'ה? שמע ישראל, מה זה? כבד בומים, אה? זה מתקפה, מה זה? אם אני שורד אני כל כך גבר. הם פשוט פותחים דלתות. מלא כמה אנשים. לך מכאן. אני מת. אבל אני מת, לא? אני באמת מת. אוקיי, זה היה כל הסרטון היום, יאללה ביי.